מה קורה? זה שוב פעם אני דוד. אני אסביר לכם קצת על המלחמה. כמו שאתם רואים, אין לי משקפיים כי הם נשברו לי. ובוא נגיד לכם, אחותי בסדר, אמא שלי בסדר, אבא שלי בסדר. בגלל כל הלחץ של המלחמה ואין לי איפה סופה שאני לא יודע, הדודים שלי לא מבררים את זה. טוב, יאללה. אחותי, זה חברות שלה, אמא שלי אצל אמא שלי ואבא שלי במושב של אמא שלי, ואבא שלי, כמו שאתם יודעים, משחקים. אז יאללה, בואו נעשה טאמנייל. טוב, יאללה, בואו נמשיך לדבר. אני, חברה שלי, בזוג שלי, חבר שלי, מקסים, כל הכיתה שלי, עכשיו בגרים בעוטף, חוץ ממקסים. כולם גרים בעוטף. אז מה שאתם יודעים, אני מהסדרות, אבל אני בפנימיה בבאר שבע. אני בן 14. אני לא יכול להראות לכם את הילדים בבית, בלי אישור הורים. וכנתי למוגת הפוכים, אני מבטיח ללמוד לערוך. אז תירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון, ויכתוב לי באינסטגרם הביתה. רוצים שנעשה סדר בארון פעם ראשונה? יאללה. בוא נראה להם. אתה אולי תלמד אם תחתוך לבא. לא תראה. כמו שאתם רואים, אני לבן. שהתלבנתי. רגע, אני קניתי לבן בגלל התאורה. בואו נמשיך. של חבר'ה, עשו לי להראות הבית מבחינה אזורית, אסור לי. בוא נראה קצת מהר. אנחנו בהמשך נעשה קצת סדר בארון שלי. בחודשים שגמרנו המלחמה, אני צריך לציין לכם בלוגמס, אבל בזמן הזעקה אני אפסיק. יאללה חבר'ה, טוב חברים. טוב, חברים, זה הסרטון שלנו, שוב, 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 שוב